מעשה פיל עותרת וגבינות יפהפה וטעים אפילו יותר ממה שהוא יפה. מתחילים במילוי של המנגו. וטיגון יסודי. מוסיפים את העלים שאותם קראתי בפיסות גדולות. רבע כוס מים, יש לי שתי ביצים טרופות, ולהן אני מוסיף שני מחלים של שמנת. תראו כמה היא שמיכה וכתיפתית, למרות שהיא רק 9%, שזה טוב למותניים שלנו, תודו. מלח, פלפל וקצת אגוז מוסקת. ועכשיו אני לוקח דפי פילו, דקיקים כנייר, מחצית מעלי המנגולד, גבינת פטה מפוררת, גבינת קשקבל מגורדת. אני לוקח את הבצק וחותך אותו לרצועות ואני מקמט אותם לאקורדיון קטן. אני גוזר את השוליים מסביב ואני מקפל את זה על הקצוות. עכשיו חברים, זה קסם, זה טיק טוק פה. אמרתי לכם שיהיה גבוה, מחתיך. מהמם.